באזור כפרי, שטוף נחלים ואגמים, גרו שני אחים, בחוות סמוכות, במשך 40 שנה. הם חיו בהרמוניה ושלווה, חלקו ביניהם את הציוד, וסייעו ועזרו זה לזה ככל האפשר. עד שיום אחד, בעקבות איזו אי הבנה קטנה, פתח ביניהם ויכוח וריב וחילופי דברים קשים. אז במשך כמה שבועות, שני האחים היו בנתק, לא דיברו ביניהם. בוקר אחד, שומע האח הבכור, ג'ון, דפיקות את הדלת ביתו. הוא פותח את הדלת, ובפתח עמד אדם עם כלי עבודה של נגר. אולי יש לך עבודה בשבילי, אני מחפש עבודה לכמה ימים. כן, במקרה יש לי עבודה בשבילך. אתה רואה שם, מעבר לתעלה, את החווה, שם עומד אחי הצעיר. רק לפני שבוע הוא לקח את הדחפור הענק ועשה תעלה בין שתי החוות שלנו. בכוונה בשביל להרגיז אותי. אני רוצה שאתה תיקח את ערימת הקרשים שיש שם על יד האסם ותבנה לי גדר, לפחות 3 מטר גובה, כדי שלא יצטרך לראות אותו או את החווה שלו. אני חושב שהבנתי את המצב, אני אוכל לעשות עבודה שתספק אותך, אמר הנגר. ג'ון שבאותו יום תכנן לנסוע לעיר הסמוכה לסידורים, השאיר את הנגר לעבוד ויצא לדרך. הנגר מיד התחיל לעבוד, לקח את הקרשים, ניסר, הוא בנה וסידר, עבד קשה במשך כל היום. הוא סיים את העבודה לקראת השקיעה, בדיוק כשג'ון חזר מהעיר. ג'ון התקרב, ששף את עיניו, הוא לא האמין למה שקרה, למה שהוא ראה. פשוט לא נפעם. לא הייתה שם שום גדר. במקום זאת, היה שם גשר שנמתח מעל התעלה. ועוד הוא מתחיל להתאושש, הנה הוא רואה את אחיו עומד מהצד השני של הגשר, מושיט אליו ידיים, ואומר לו, אתה אדם מדהים, אחי. אם בנית גשר בינינו אחרי כל המילים הקשות שהטחתי בך. לא עבר רגע ושני האחים החלו לצעוד זה מול זה על הגשר. התחבקו והתנשקו, כאילו לא התראו שנים. כשפנו לעבר הנגר, ראו שאוסף את כליו ופנה ללכת. היי, עצור, חכי רגע. אולי תישאר עוד כמה ימים, יש לי עבודה בשבילך. קרא לה ג'ון. הייתי מאוד שמח להישאר, אדוני. אבל יש עוד הרבה אנשים שמחכים לי שיפנה להם קשרים.